שלום, שמי אהובה, נעים להכיר. בגיל שנה עליתי לארץ עם המשפחה שלי מאוזבקיסטן, תשכם, ועלינו לבאר שבע. באר שבע זאת עיר מתפתחת, וראש העיר שלנו הוא רוביק דנילוביץ', שמפתח הרבה מאוד מזרקות וכבישים שהעבודות נמשכות ונמשכות ונמשכות. כפי שאתם רואים, אני יושבת במרפסת שלי, היפה, קומה 22. אנחנו יכולים לראות מהמרפסת את כל באר שבע ואפילו את אופקים, אם אתם מצליחים לראות, אז נחמד מאוד. יש לנו גרנד קניון, מאוד מומלץ, אפשר לקנות שם הכל מהכל. יש לנו אוניברסיטה נפלאה, אוניברסיטת בן גוריון, כמה מכללות נפלאות, נמצא משמון. לפני כמה שנים נבנה אצטדיון טרנר, אצטדיון ענק ונפלא בכניסה לעיר, מאוד מומלץ לראות משחקים של הפועל באר שבע. וכמובן הפארקים הנפלאים של באר שבע, יש לנו את פארק הנחל המפורסם, ויש לנו הרבה מאוד מזרקות מהממות, ויש לנו גם אוכל נפלא. ושוק, השוק שלנו, השוק המפורסם שלנו שנבנה ונבנה ונבנה. אני ממליצה לכם להגיע לעיר באר שבע, אתם תהנו בה המון.